נגיף הפוליו, שיתוק ילדים, נמצא כעת בישראל, ונראה שרבים מאוד נדבקו בו, אך לא חלו מפני שהם מחוסנים. אין תרופה לשיתוק ילדים, ואסור שיקרה אפילו מקרה אחד של שיתוק ילדים. החיסון בזריקה מעניק הגנה אישית למתחסן. מי שמתחסן בזריקה מוגן הגנה מלאה מפוליו. החיסון בטוח. יותר מ-100,000 ילדים בישראל לא קיבלו אפילו מנה אחת של חיסון בזריקה, והם בסכנה. איך יודעים אם הילד מחוסן? בדקו בפנקס החיסונים את טבלת החיסון המחומש. אם הטבלה ריקה, לכו לחסן את הילד בהקדם האפשרי. במקרה הצורך, פנו לרופא הילדים.